דוח ולדסטן, אז מה היה שם? היה שם... שאם אותו פשעי מלחמה. נכון, בסוף הוא התחרט. בסדר, התחרט, בלה בלה בלה. עכשיו היה שאלה, האם היה צריך מראש להשתתף ב... כאילו, מה הוא אמר? הוא אמר, תראו, אני חזרתי בי, כי עכשיו התברר לי עוד מידע שהסתרתם אותו ממני בהתחלה. כאילו, אז אומרים, תראו איזה רשע הוא היה, סליחה, אבל הוא בעצם גלגל את האחרות עליך, כי אתה הסתרת ממנו מידע. עכשיו, אז הייתה שאלה, האם במבט לאחור, האם היה צריך להציג את ולשתף פעולה עם הוועדה חקירה של גולדסטון ואיברהם. ואז היה טיעון שאמר, אנחנו לא מוכנים לשתף חקירה, לשתף פעולה עם ועדת חקירה שאנחנו חושבים שהיא שופטת מדינת ישראל. לא מוכנים, כי עיקרם ואקסיומה. לא מוכנים. אבל הם עשו את זה גם כך. שנייה. נכון, אבל למה? כי אם אתה משתף, כי אם אתה משתף פעולה עם הוועדת חקירה הזאת, ותצא פושע, אז יגידו, אתה רואה, הנה, העדת, ובכל זאת הצד הפושע. אז הטיעון אומר, אז אנחנו לא נשתף פעולה עם הוועדת חקירה, כי אם נשתף פעולה ו... האשימו אותה, נגיד, שלא אמרו אותה, נכון, נכון, נכון. אבל מה הם שכחו בסיפור? זה כמו שבן אדם מביאים לו זימון לבית משפט. הוא אומר, עזוב, אם אני אלך לבית משפט, ואני אצא פושע, אז יכניסו אותי לכלא. מה עדיף? שאני אלך לבית משפט. ככה לא צפי אשים. אז בכל מקרה תלך לכלא. הבנת? כאילו, אם נגיד עכשיו פושע, מזוינים אותו לבית משפט. אומר, לא, מה, אם אני אלך לבית משפט, ואני אצא פושע, אז יגידו לי שאני פושע, אני אלך לכלא. אז מה עדיף? עדיף שאני אשאר בבית. בכל מקרה אשים אותך בכלא. משפט מתנהל בלעדיך. זה כמו בחירות. אנשים אומרים, אני לא אבחר, אני אשאר בבית. בכל זאת הם בוחרים לזה. בסדר, מה אני בא לומר? חכה, מה אני בא לומר? אני בא לומר, אני בא לומר, זה שאתה לא מכיר בעובדות, זה לא אומר שאתה פטור, זה לא אומר שאתה פטור, שאתה יכול להתעלם מהם. כלומר, המציאות, אתה אומר, עזוב, אני לא אבין. אם הוא לא אבין, לא יקרה לי שום דבר, לא יודע, משהו כזה. תקשיב, המערכת, אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש. זה שאתה בוחר להגיד, לא קשור אליי, זה לא פותר אותך מזה שלא קשור אליך, זה קשור אליך, זה קשור אליך. אתה יודע למה ראה לך לפעמים בחיים? כי אתה אחראי לכל הפשעים שמתבצעים כל יום, אתה לא מבין למה. עכשיו אתה לפחות מבין למה. סתם להתבונן. למרות שיש גם צד הפוך. יש יתרון בזה שלא להשתתף בוועדת החקירה. אם היית מספיק חזק, אז היית אומר, לא שם עליהם, שעשו מה שהם רוצים בוועדת החקירה, לא שם עליהם, כי אתה מספיק חזק. שזה נכון. אתה יכול להגיד, אני לא משתף פעולה עם האויב, אני אלוהים, אני מספיק חזק, לא מוכן להיכנע לחוקיות של העולם. אבל ב... בלי... אבל מנה שאתה מספיק חזק. כן. כן, עד הסוף. בלי אלוהים. אוקיי. הבנו? כן. אז תכף תראה שאתה בפסקה הבאה, כתוב משהו על מה שעכשיו אתה אמרת. על התכנונים? כן, זה מה שכתוב. אתה מבין שאתה פסקה בת השאלה הבאה. כן. איך זה מסדר כל מה שאתה אומר אם נגיד לא רק זה? הכוונה, גם ההפוך שלו הנכון, איך אתה יודע כבר מה ללכת ולהגיד וואלה זה... אני אומר שצריך... טוב, אתה יודע מה, עניתי להצטרף. תקשיב, אני אומר שצריך לברר את האמת. אתה מחויב לברר את האמת. זה הכל, כמו שיצא, יצא. ואנו, הלאה, מי ממשיך? תמשיך אתה. כן, ואחר... עתיקה, ואז אדם מבין. ואז אדם מבין שיש לו בחירה חופשית בעילה על הכל. כי כאשר אדם חובש שאני שלו, הוא המסובב הראשון, דהיינו אלוהים, אז בעצם הוא מבין את האמת שכל מה שהיה הווה ויהיה, זה הכל התגלות של רצונו העצמי. דהיינו שיש לאדם בחירה חופשית אמיתית על הכל בשלמות. רגע, תסביר את המהלך הזה. אתה בחר, גילית שאתה לא, שאתה אין לך בחירה. אם אתה, שאין לך בחירה, זה מעלים לך את האגו לאט לאט, עד שאתה נעלם. ואז אתה אומר אני, מי אומר אני? הכל. נכון. אוקיי, זה התהליך, אוקיי. ואחר כך? ואחר כך, אחרי שהאדם נמצא בתודעה הזאת, שהוא חושב שהוא אלוהים, אז הוא מתבונן לתוכו כאלוהים, כישות שחושבת את החלום. והוא מנסה לגלות מהיכן הרצון שלו כאלוהים מגיע. ומאחד מיליאר תודעה עצמית שלו כאלוהים. ואז האדם שואל בדיוק את אותן השאלות שהוא שאל כאשר הוא חשב שאני שלו הוא אישות נפרדת, מאחד הרצון מגיע. ומה אחראי, מה אחראי לקיום, לקיום שלי? וכולי, עכשיו האדם שואל את זה כאלוהים וכמציאות בגוף ראשון.
דהיינו, האדם שואל מה תכלית המציאות, ומה הסיבה שאלוהים ברא את העולם, והאם מישהו ברא את אלוהים וכו', אבל הוא שואל את זה מתוך התודעה של אלוהים עצמו. כי? כי מצד אחד, הכל זה כרצונו של אלוהים, אבל מה אחראי לרצונו של אלוהים עצמו? וגם רצונו של אלוהים לא יכול להיות כרצונו, כי הבעיה של אלוהים קיומה מחויב. אבל הרצון בתודעה העצמית של אלוהים קיומם לא מחויב. כי ההוויה היא אחת, ורק ישות אחת קיומה מחויב. וכפי שהתבהר עניין זה במקומות אחרים, ומאחר שקיומו של רצון האלוהים הוא לא מחויב, על כן למה הוא קיים. כן, מה זה אומר? אז מה, מה אתה מבין בהתחלה, לפני עמוד המעבר? מה הבנת? שאחרי שאתה תחווה באמת שאתה אלוהים, מה יקרה לך בשרשרת? תחיל לחקור את עצמי כאלוהים. כמציאות. עדיין, דוגמה, אתה עדיין תשאל למה אני, למה הגוף הזה יושב פה, אתה עדיין תשאל, את השאלה לא נפתרה. השאלה נפתרה? לא נפתרה, נכון? למה אתה עכשיו בשאלה? לא, אבל אם אני אחווה את זה לגמרי, אז אני, כן, יש לי אין תשובה. מה? אם אני אחווה לגמרי. כן, אני עכשיו שואל אותך, למה אתה יושב על הכיסא? אני רוצה לשאול לך, למה אתה חושב על הכיסא, אין לך תשובה נכון. עכשיו, גם אם תגלה שאתה אלוהים, זה עדיין לא עונה לשאלה למה עכשיו אלוהים רוצה שאתה תשב על הכיסא. נכון. מה, שצריך להמשיך לשאול. כן, אין תשובה. נכון, אתה צריך להמשיך לשאול, אבל מה ההבדל? עכשיו אתה שואל, למה אני יושב על הכיסא? אחר כך תגיד, למה אני כאלוהים מושיב אותו על הכיסא? כן. אתה בעצם תשאל, למה אתה כאלוהים תגיד, למה אני כמציאות... כשאני אומר כמציאות, אני תמיד מתכוון למה שלפני הזמן והמקום, פה. כי קודם כתבתי, מישהו פספס את זה, שאני אומר, אתה כמציאות, הכוונה היא, מה שכתבתי למעלה, המציאות עצמה, הכוונה הישות שקיומה קודם לקיומם של המקום והזמן. אתה תשאל את עצמך, למה אני ככלום, כהוויה של המציאות, למה אני מהווה דווקא את העולם הזה? למה אני קיים? האם אני קיים? אולי אני יכול להיות לא קיים? ולמה אני קיים? ולמה יש לי רצון? תוצא שאלות, למה יש לי רצון, ולמה דווקא רצון כזה, ולמה בכלל אני קיים? אולי יש אלוהים לפניי, אולי אין לפניי, שאלה. אם אתה כבר נכלל, אז איך אתה יכול לשאול שאלות? הנה עובדה שיש שאלות. סתם, כי נכללת ולא לסוף. נכללת באלוהים, אבל לא באלוהים האמיתי. אמרת? הבנת שאתה הראשון, אבל אתה עדיין נפרד ממה שלא אתה. זאת אומרת, אני הראשון, אני בורא אותו. למה אני בורא אותו? מה מניע אותי? אם אתה הראשון שבורא אותו, אני יודע מה מניע. עדיין יש שאלה, למה אני בורא אותו? אבל אתה נכללת. מה נכללת? זה הראשון של העולם כאילו רק, אבל לא הראשון בכללי, בכללי, בכללי. הבנתי. אתה מדבר על ה... מה, אנחנו פה הגענו להבנה, שכשבן אדם אומר אני, הוא מתכוון להוויה של המציאות. מקום זמן... אז עדיין יש נפרדות? נכון. מקום זמן, יש מחוץ להם עוד משהו, הוויה בסיסית אחת, זה אתה. עכשיו נגיד שכשאתה אומר אני, אתה מתכוון... אבל זה אתה, זה מה שההוויה היא צורה. אבל זה נכון, ההוויה. היא שונה המקום לזמן, נכון? מה אתה רוצה? אז בעצם עדיין לא טוב לך? יותר טוב לך מאשר אתה יודע, אבל עדיין לא טוב לך. כן. אז בוא נסביר. אתה עכשיו אומר, אני מתכוון למישהו, בסדר? עכשיו גילית שאתה זה זה שחולם את החלום. אבל זה שחולם את החלום. עכשיו כשאתה אומר, אני... אולי הוא ראשון. זה השאלה. זה כל מה שבאתי לומר, שגם אחרי שתגלה שאתה חולם את החלום, עדיין תשאל את עצמך, האם אני הראשון? אולי זה חלום בתוך חלום? וכמובן שיש על זה פרק נוסף בספר, על החלומות. אבל בעיקרון... זה מספיק מעניין, יש פרק. כן, אבל הבנת? כל מה שבאתי להגיד, שהשאלה למה אני רוצה את מה שאני רוצה. אוקיי, אני מעבר, אבל... מה אמרת? למה אני רוצה את זה? באותה שאלות כמו שאני למטה, מה הבדל? זה מה שאמרתי, שאין הבדל. מה אמרתי? שאין הבדל, אלא מה? בוא נראה. בן אדם שואל, למה אני רוצה? למה אני קיים? למה דווקא את זה? את כל השאלות האלה אתה שואל גם אחר כך. גם כשתגיד אני תתכוון לזה שמהווה את המציאות, אתה נשאל, ולמה אני רוצה, ולמה אני מגיע אותו דבר, אלא מה ההבדל,
שעכשיו אתה שואל את זה כבר בגוף ראשון, אתה לא שואל למה אלוהים עושה, אתה שואל למה אני עושה. אתה כאילו כמו נמצא על השמש, ועכשיו אתה שואל למה אני זורח. לא כאילו אתה רחוק, למה שמזורחת? עכשיו אתה השמש, למה אני זורח? אני אתה כבר הסתכלות אחרת. אין לי דו שיח כזה עם מישהו. אבל כבר אין סבל שם. כמו להביא את זה. אין לך עם מישהו. כן. אני אומר שאתה המישהו צריך להיות, שאתה מדבר. לא, עם מישהו, אבל שאני אמרתי כאילו זה שניהם, היה הזדהות עם שניהם, כאילו. הבנת מה אני אמרתי? הבנתי. אני הבנתי מה אתה אומר, אני אבל אומר משהו נוסף. אבל אין שם, אני לא קיימת יותר במצב הזה, אז אין סבל יותר, לא? יש, למה לא? יש לך עדיין רצון, יש לך עדיין ישות, הכל. אבל אם אני אלוהים, אז עדיין... למה אלוהים לא קיים? אבל אני הכל, אז אני לא קיימת כנפרדת, אז עדיין יש סבל שאם אתה... את לא קיימת, כן, עדיין, כי את נפרדת מהכל. נגיד שאת עכשיו הולכת ברחוב, את אומרת, כל זה אני, וכשאת אומרת אני, את מתכוונת לכל זה. נניח, אוקיי? אז... אבל עדיין יש נפרד. לא, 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 לא. מי נפרד? ממי אני? מהכל? מה זאת אומרת נפרד מהכל? אם אתה מבדיל בין זה לזה, זה אומר שזה לא אותו אחד. אם באמת הכל זה אתה, אז איך יכול להיות שזה שולה מזה? אם הכל זה רק אחד,